שלום, שמי דוקטור מוריה לוי ואני רוצה לדבר איתכם היום על ניהול ידע תומך שירות. האמת היא שהתלבטתי איך לקרוא להרצאה הזאת, כי היום אנחנו קוראים לזה תומך שירות או ניהול ידע למרכזי שירות. פעם נהגנו לקרוא לזה מנהלות ידע או מנהלות מידע, אפילו בתקופה עוד יותר מוקדמת. והאמת היא שהשם העוד יותר מדויק זה ניהול ידע בזמן אמת. Real-Time Knowledge Management. אז כשאנחנו מסתכלים על מרכזי שירות, שאלה מעניינת היא, מי בכלל נדרש למערכות ניהול ידע במרכזי השירות? התשובה המתבקשת הראשונית היא, הנציגים הטלפון. אז זה נכון, אבל לא רק הם. מלכתחילה, כשלפני 15 ו-20 שנה התחילו להקים מערכות ניהול ידע לשירות, הקימו אותם עבור הנציגים הטלפונים. אבל מהר מאוד אחר כך הבינו שזה יכול לשרת גם את הנציגים הפרונטליים. וגם כיום מבינים שזה יכול לשרת גם אותנו. ואם נבנה את אותו תוכן כך שגם אנחנו נוכל לגשת אליו, הצרכנים בתוך הארגון, מחוץ לארגון, בהקשר למערכת שעליה אנחנו מדברים, כולם יהיו הרבה יותר מאושרים. זה לא שאנחנו נבטל את השירות הטלפוני או את הנציגים הפרונטליים, אבל הרבה יותר ויותר אנשים מכל הגילאים מעדיפים לגשת למידע לבד. המחקרים אפילו מלמדים שרמת שביעות הרצון שלהם עולה כאשר הם ניגשים למידע לבד. למה תשאלו? הם יכולים לגשת מתי שנוח להם? הם יכולים בקצב שנוח להם? בהקשר לצורך קרוב לזמן שבו הם נדרשים לידע, אבל מסיבה נוספת. כי כאשר אנשים נכנסים, פונים לשירות, ביותר מדי מקרים הם לא מרוצים ממשהו שעובד, או שלא עובד, או שעובד לא נכון. ולכן מלכתחילה הם במצב, במתח נפשי, במתח, בחוסר שביעות רצון, בלחץ. תוסיפו לזה שהרבה פעמים מחכים על הקו עד שמישהו עונה לך, מפלס הלחץ, מפלס העצבים עולה. תוסיפו לזה שלא תמיד אני אקבל את התשובה שאותה רציתי לשמוע. מפלס הלחץ, העצבים עולה עוד יותר. ואם נוסיף לזה שהרבה פעמים אני מקבל את זה עם חיוך ועם אדם שהוא עונה לי, הכל הדברים הלא נכונים שאני רוצה לשמוע, אבל עם כזה חיוך אני עוד יותר מתעצבן. ולכן אנחנו מגלים שלהעמיד מערכות ניהול ידע כאלה לקהל, ללקוחות, בין אם בתוך הארגון המחוץ לו, זה דרך נהדרת גם לחסוך כסף וגם לשפר את הנאמנות של הלקוחות. אז מה מייחד סביבה כזו? מערכת ניהול ידע לשירות, למה היא שונה מסביבות אחרות? יש לה כמה מאפיינים ייחודיים. המאפיין הראשון, חוזרת לשם ההרצאה, שמדובר בידע שאני צורכת אותו בזמן אמת. כשאני צורכת ידע בזמן אמת, כלומר שמישהו, אם אני עכשיו נציג שירות למשל, מתקשרים אליי, אז אני תוך שנייה צריך להגיע לדף הידע הרלוונטי. אין לי זמן עכשיו לחפש בגוגל לקבל 500 או 5,000 תוצאות. יתר על כן, אני צריך, once הגעתי לדף הנכון, להתמצא בתוכו ובכל פרטיו, כדי שאני אוכל להתחיל לענות תשובה, תוך עוד שנייה, עוד שתיים. ולכן ההנגשה של המידע צריכה להיות מאוד מאוד מוצלחת. הידע עצמו, כלומר, לא רק ההנגשה, גם כשהגעתי לדף, גם כשהתמצאתי בתוכו. הידע עצמו צריך להיות כתוב כידע לפעולה. זה לא רקע, וזה לא החוק, וזה לא ההתפתחות של הסיפור, ואיך נולד התחום. כרגע, מה אני צריך לפעול, מה אני צריך לעשות. ומאפיין שלישי, תכף נגיע גם הלאה, הוא שהידע צריך להיות מאוד קל להבנה. הוא לא צריך להיות לפעולה, אלא שקל לצרוך אותו, קל להשתמש בו, קל ללכת אותו הלאה. הדבר הנוסף, שמתי אותו בכוונה בצבע אחר, כי הוא שונה מבחינת המאפיינים, אבל הוא חשוב גם כמבחינת תשתיתית, שזה מערכת תפעולית, מערכת שצריכים אותה, שבלעדיה הארגון לא מתקיים. כלומר, אם אנחנו מדברים עם מערכת לשירות לנציגים הפרונטליים, או לנציגי עם הטלפונים, זה מערכת שאם היא דאון, אם היא לא מתפקדת כרגע, הארגון בבעיה.
זה בניגוד לפורטל מקצועי רגיל, שאני מסתייעת בו עכשיו או מסתייעת בו עוד שעתיים, אבל זה לא קריטי. המערכות האלה בשירות הן בדרך כלל קריטיות, הארגון לא יכול בלעדיהן גם 5 דקות. אז איזה, כשאנחנו מסתכלים על פתרונות ניהול ידע כאלה, ייעודיים לסביבות שירות, אלה תכונות נחפש. נתחיל אחת אחת. נחפש, רמזתי לזה קודם, כיוון שזה ניהול ידע בזמן אמת, הנגשה חיצונית מאוד עשירה, מאפשרת שאני יכולה לגשת לכל פריט, גם דרך חיפוש מצוין, גם דרך ניווט, עץ אתר, גם דרך כל מיני קישורים שימושיים, דרך שימושונים, קישורים, מועדפים, אוסף שלם של כלים שמאפשרים לי לעשות הנגשה חיצונית טובה ועשירה. דבר שני, דיברנו שנוכל גם לא רק למצוא את הדף, אלא גם להתמצא בו, כדי שנוכל להתמצא בו, פריטי הידע כדאי שיהיו מובנים. הרבה מאוד שנים דיברנו על תסריטים. ירדנו מנושא התסריטים. במרכזי ידע למוקדי שירות, או ניהול ידע בזמן אמת, עדיף שתהיה תבנית קבועה עם הידע שמתועד, שאני יכולה לפנות לאיזה שדה, לאיזה סעיף, לאיזה נקודה ספציפית שאני רוצה. התסריטים מאוד טובים רק כאשר יש לי סדר קבוע מראש, ואני יודע שהלקוח גם שואל אותי וצורך את הידע מתחילתו ועד סופו, או מנקודה קבועה ברורה ופשוטה עד נקודה אחרת קבועה ברורה ופשוטה, ובדיוק במהלך הזה. ברגע שיש יותר מדי פיצולים, ברגע שיש יותר מדי אפשרויות, ברגע שיש יותר מדי אפשרויות לשאלות, התסריט פחות טוב, ולכן אנחנו מעדיפים פריטי ידע מובנים, שהם מאוד תמציתיים, אולי הם פחות נוחים קצת למישהו חדש, אבל בלונגרן הם הרבה יותר נוחים לתפעול, והרבה יותר נוחים לגישה, גם למשתמש החיצוני, וגם לנציג הפנימי. אנחנו נוסיף על מרכיבים כאלו, גם כן מעבר לתוכן עצמו, של הידע שצריך, שאנחנו מתווכים אותו, או מעבירים אותו לציבור, גם לוח הודעות. כדי שנדע מה קורה, שנדע מה השתנה, מה התחדש. בתוך הארגון לנציגים עצמם ניתן גם תדריכים שמלמדים אותם יותר לעומק, סוג של הדרכות על החומרים החדשים. נייצר מבדקים, לעתים נקרא להם קוויז, חידונים, כדי להיות יותר רכים, לעתים מבדקים או אפילו מבחנים, אבל מדובר באותו דבר, המטרה, לבחון איפה יש פערי ידע, פערי גישה למידע בתוך דפי המערכת. כי אלה המקומות שנשקיע יותר בהדרכות, שנשקיע יותר בכתיבה מפורטת, מפורשת, שימוש במונחים אחרים, נחקור ונתקן ונשפר. מאוד חשוב במרכזים גדולים ומרכזים שהידע בהם קריטי ומדויק. רכיב נוסף שנכלול משוב, כי בין אם המשתמש בידע הוא חיצוני ממש, או הוא נציג פרונטלי או נציג טלפוני, זו הדרך שלו לתווך את הידע על פי רוב, ולהגיע למהנדס או לאיש השיווק או לאדם האחר בתוך הארגון, שהוא באמת כתב את הידע ואחראי לו. ברמה התשתיתית, כלים כאלה יהיה להם קשר ל-CRM, כי אם זה הידע שהפונים צריכים, אז נרצה גם לנהל את הפניות. קשר לצ'טבוט, כדי לאפשר לעשות חיפוש שיחתי, בין אם בדיבור ובין אם בכתיבה בשפה חופשית. נרצה לאפשר גם גישה מטלפונים חכמים. נרצה לאפשר כל מיני יכולות של AI, של אינטליגנציה מלאכותית, artificial intelligence, שמאפשרים לנו שהצ'טבוט יהיה חכם, שהחיפוש יהיה חכם, שהתוצאות תהיינה חכמות, שהתשובות, שנקבל באמת את מה שהיינו חיפשנו, שנקבל אולי את מה שהיינו צריכים ולא רק את מה ששאלנו, וכמובן ננהל הרשאות. כמה סוגיות ארגוניות שקשורות ליישום מערכות כאלה? א', עדכון תכנים, איך מוודאים לא רק הקמה אלא תהליך קבוע וזרימת תהליכים קבועה, שאכן מבטיחה את עדכניות התכנים בכל רגע נתון. כי תכנים כאלה אם הם לא מעודכנים, אין משמעות למאגר. 2. מה המבנה הארגוני התומך? האם אנחנו מדברים על אנשים מבוזרים שיושבים ביחידות שונות, או אנשים שיושבים ביחידה מרוכזת אחת?
היתרון כאשר זה מבוזר, שזה קרוב לידע, קרוב להשתנות. היתרון שזה מרכזי, שאנחנו מבטיחים את הדיוק בכתיבה, את כללי הכתיבה, את הניהול של התהליך כמו שצריך. איך אנחנו מתמודדים עם תחלופת עובדים? אזורים של מרכזי שירות הם אזורים שהם עתירים בהחלפות עובדים. כי העבודה היא לא עבודה טריוויאלית, היא לא עבודה פשוטה מחד, מצד שני, הרבה פעמים לא מחייבת הרבה כישורים, היות והידע כולל את התוכן, והאדם צריך רק לדעת לתת שירות ולדעת למצוא, להתמצא ולתווך. סוגיה נוספת, הדרכות שוטפות, איך אנחנו מבדעים שטף של הדרכות שאכן מבטיחות שהעובד יודע בכל שלב נתון, בכל רגע נתון, לעשות שימוש מיטבי בחומרים עצמם. וסוגיה נוספת, ניהול המשובים. כדי להבטיח אכן שלא רק מישהו ממשב אותנו, אלא שאכן משתמשים במשובים, מתקנים בעקבותיהם, משפרים, מחזירים משוב לממשב, ומנהלים את כל הסיפור בצורה מסודרת. אתם אולי יושבים בראש וחושבים בראש ומדמיינים לעצמכם אנשים בחברת סלולר, או אולי בכרטיסי אשראי, או בבנק, אבל בעצם יש כמה וכמה קבוצות טיפוסיות שהן עושות שימוש במערכות כאלה שניהול ידע בזמן אמת. אז אכן הראשונה בהם הם מוקדי שירות הקלאסיים שהתרגלנו בעולם הסלולר, בעולם התקשורת. אבל עולם התקשורת הוא לא היחיד שמחזיק מוקדי שירות, כי זה יכול להיות גם UPS, DHL, שילוחים למיניהם, שהולכים ומתרבים בימים אלה, אבל זה יכול להיות גם כן רופאים או אחיות, שזו קבוצה מסוג אחר, כי בניגוד למוקדי השירות בתקשורת, אלה אנשים שיש להם גם את הידע בעצמם, ובכל זאת היינו רוצים שהם ייתנו תשובות אחידות, מהירות, מדויקות, ואני חוזרת ואחידות, כאשר מדברים עם הקהל, ובוודאי self-service כשאנחנו ניגשים למידע הנוסף. אנחנו רוצים שמערכות כאלה שמשנה גם כן תומכי מחשוב, בין אם תוכנה, חומרה או תקשורת, שתשמש גם את עולם הבנקאות, ולא רק את עולם כרטיסי אשראי ששם זה התחיל, אחרי הסלולר, ושתשמש עולם טכנאי השטח, שכאשר הם יוצאים לשטח, הם יכולים לקחת איתם אייפד או כל התקן אחר, ויכולים לחפש תשובות לשאלות, יכולים לענות על שאלות של הלקוחות, גם אם הן לא קשורות לשאלה המיידית, או לבעיה המיידית שבה אותה הם נגיד רשו לפתור, ושיוכלו להשתמש בידע הכי עדכני, הכי רחב, והכי מעודכן, בעת הטיפול בשטח, בתקלות, או בבעיות, או במשימות שלהם הם נדרשו. שאלה מעניינת שעולה, ואולי כאן אני רוצה לסיים, קשורה לסיפור הזה של הידע המובנה. אנחנו משקיעים הרבה עבודה פה, בארגון, בדיוק הידע, במדע שלו. ואנחנו מרוויחים מזה הרבה. כי זה קל להבנה, וזה קל לשימוש. וזה בעצם מה שרצינו בעולם ניהול הידע, תמיד לכל דבר. אבל מצד שני, אנחנו לא יכולים כל פריט וכל מסמך לפרק אותו, ותמיד להפוך אותו לידע מובנה. כי זה מאוד יקר. אבל ארגונים מתחילים לשאול את עצמם גם לעוד צרכים, לעוד מטרות. איפה כדאי להשאיר מסמך, ואיפה כדאי לייצר פריט? ואני שואלת את עצמי, האם אנחנו פנינו בעתיד לשינוי האיזון הזה? אולי זה יתאפשר כאשר ארגונים גם יסכימו לשתף ביניהם את הידע, שכל ארגון שחושב שהוא כל כך ייחודי לו, ובכל זאת הוא כל כך דומה בין ארגון לארגון. ואם נצליח גם שארגונים ישתפו ביניהם ידע, אז יכול להיות שביחד המאמץ הזה יאפשר להשקיע בהרבה יותר ידע מובנה, פשוט ושימושי. וכל העתיד שלנו של שיתוף ידע יראה אחרת לא רק בתוך הארגונים, אלא גם בין הארגונים. אז עד כאן, ותודה רבה לכם, וניהול ידע פורה.